שלום לכולם, היום אנחנו נלמד את התנאי הימי ליום י"ג אלול שנה פשוטה. אנחנו ממשיכים באיגרת הקודש י"ג לאדמו"ר זקן. בשיעור הקודם למענו שיש שתי בחינות בעובדי השם מצד שורש נשמתם. נשמון בחינת שמאל, שעבודת השם שלהם היא בהגבלה. נשמון בחינת ימין, שעבודת השם שלהם באופן של התפשטות והרחבה. ממשיך אדמו"ר זקן ואומר, והנה כל איש ישראל צריך להיות כלוא מבית בחינות אלו. ואין לך דבר שאין לו מקום. זאת אומרת, אצל כל אחד בישראל צריכים להיות שתי הבחינות, כי לכל מידה יש מקום בעבודת השם. ולכן מצינו בכמה דברים מכולי בית שמאי, מחוברי ביתי שאהב בית הלל ללמדנו שאב בית שמאי ששורש נשמתם מבחינת שמאל העליון, ולכן היו דנים להחמיר תמיד בכל איסורי התורה מצד שורש נשמתם. ובית הלל, מבחינת ימין העליון הם מלמדים זכות לעכל להתיר איסורי בית שמאי שיהיו מתורים מאיסורם ויוכלו לעלות למעלה, אף על פי כן, בכמה דברים היו בית שמאי מקלים מפני התכללות שורש נשמתם שהוא כלול גם מימין, וכן שורש נשמת בית הלל כלול גם משמאל, כידוע, דרך מידות קודש העליון, דלית תמן קיצוץ ופירוט חד ושלום, וכל המידות כלולות. זו מזו, ולכן הן מיוחדות זו בזו, כידוע לידי חן. בקדושה, המידות כלולות זה בזו, ולכן יכולות להתאחד זו עם זו. למרות שלכאורה שהן נוגדות אחת לשנייה, כמו לדוגמה חסד וגבורה, אבל היות והן כלולות אחת עם השנייה, שבחסד יש גבורה, ובגבורה יש חסד, לכן הן יכולות להתאחד. וכדכתי באברהם, שוב מידת החסד והאהבה, עתה ידעתי כי יראה לו כי על ידי שלבש מידת הגבורה ויעקות את יצחק בנו ויקח את המאכלת וכו'. זאת אומרת, למרות שאברהם אבינו היה איש של חסד בעצם, יכל לנהוג גם במידת הגבורה בעת הצורך עד כדי שחיטת בנו. ומה שאמר הכתוב, אברהם או אבי, הוא פחד יצחק. הנה ההפרש וההבדל בזה הוא בחינת גילוי והאלם. זאת אומרת, גם לאברהם שהיה מידת החסד, הייתה על מידת הגבורה, וגם ליצחק שהיה מידת הגבורה, היה על מידת החסד. עם כל זה, קראו לאברהם, אברהם מואבי דווקא על שם מידת החסד, או פחד יצחק, על שם מידת הגבורה. למה? מסביר אדמו זה כן שההפרש וההבדל בזה זה מבחינת גילוי והעלם. שמידת יצחק הפחד מבחינת גילוי, ואהבה מסותר מבחינת העלם והסתר, וההפך... במידת אברהם אבינו, עליו אב השלום. זאת אומרת, למרות שישנה התקללות המידות, ולאברהם אבינו הייתה מידת הקבורה, וביצחק היה גילוי מידת האהבה, אם כל זה נקרא אברהם אבינו, אברהם מואבי, משום שמידת החסד היא עירה אצלו יותר בגילוי, וכן אצל יצחק היא עירה יותר מידת הפחד. יהי רצון שיהיה המשך יום נעים ויום טוב וגאולה שלמה, במהרה בימינו. אמן.